התחלנו. התחלנו. היום, השביעי ליולי 2021, אנחנו מקיימים את הפגישה מספר 112 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, ואני רוצה להגיד שני דברים לפני שאנחנו ממשיכים עם דר טונקלר. דבר ראשון הוא שהספקתי הבוקר לשמוע חלק של הפגישה מספר 111, והייתי מאוד מרוצה. וכמו שאמרתי לכם כבר פעם אחת, אני מנסה תמיד לשמוע אחרי הפגישה, כשמעלים את זה ליוטיוב, כדי לראות מה אפשר לשפר וכולי. הדבר האחר שרציתי להגיד הוא שאני לא יודע אם אתם שמעתם היום בין 4 ל-5 ל-5.5 את הנאום של בוז'י הרצוג אחרי שהשביע אותו בכנסת. אני שמעתי את החלק השני, אני לא יודע מתי, פתחתי ושמעתי את הנואם. אני לא יודע, אבל הפסדתי את ההתחלה. ואת, בלה? שמעתי את הכל. זהו, אז אני מלא התפעלות, לדעתי, זה היה נאום כל כך שונה מהאווירה שבה אנחנו חיים. נכון. בשנה, שנתיים האחרונות. שפתאום הרגשתי טוב, ואם אני מנתח מדוע הרגשתי טוב לשמוע את בוז'י הרצוג, אני מסכם לי במשפט או שניים, שזה שהוא הזכיר את ייחוס אבות שלו מכל הכיוונים, כנראה שהדבר הזה, כאשר מדבר אדם במעמד של נשיא מדינה, על סמך כל מה שהוא חונך במשפחתו ודורות קודמים, ומביא לנשיאות שלו מסורת אבות וייחוס אבות, אי אפשר לבטל את זה. ובוז'י הרצוג המחיש את זה בכל מה שהוא אמר. וזה אני רוצה לרמוז, שכל מי שמשחק במגרש הפוליטי והמדיני, וייחוס אבות שלו לא ידוע או לא איי-איי, לדעתי זוהי אחת הסיבות לברוך שאנחנו נתונים מבחינה פוליטית במדינה שלנו. אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, אבל זוהי מסקנתי. טוב. איפה לא חסר אבות לבנימין נתניהו מבחינת ייחוס? מה אמרת? אמרתי שלבנימין נתניהו לא חסר ייחוס. זה לא עד כדי כך. בנימין נתניהו, אבא שלו היה היסטוריון ממדרגה שלישית, פנאט, קיצוני, שלא התקבל לעבודה פה בארץ, והוא נסע לארצות הברית, ובנימין נתניהו קרא איזה גשר על שמו וכתב אחד מגדולי ההיסטוריונים של המאה וכו' וכו'. טוב, אני לא יודעת הרבה על איכותו כהיסטוריון, אני יודעת שהוא לא התקבל במיליה האקדמי בישראל, בין היתר בגלל דעותיו הימניות. נכון. אני באמת לא יודעת שום דבר על איכות עבודתו כהיסטוריון.
אז כתגובה למה שאת אומרת, כן. בלי להיכנס לפרטים, ובלי להיכנס לעניינים ספציפיים על רמה, כן, אינטלקטואלית וכולי, כתבו שני ספרים על המשפחה של ביבי נתניהו, כן? וכתבו על משפחתו בקובנה, ותקראי, אם תמצאי, אחד הביוגרפיות האלה של משפחתו, ושם תמצאי תשובה למה שאנחנו מדברים. אבל אני לא התכוונתי רק לנתניהו, אני התכוונתי לכל אלה שסביבו, שהוא קיבץ סביבו, ואני לא יודע אם מישהו אי פעם כתב ביוגרפיה של משפחותיהם, של אותם פוליטיקאים שהיו עד לא מזמן בפרונט, בכנסת, אבל אני חושב שגם ייחוס אבות הזה צריך להיבדק. אני נתפס לעניין של ייחוס אבות כגורם קובע בביוגרפיה של בן אדם, מכיוון שאני אישית משוכנע שאיך שאדם גדל במשפחתו ובחינוך שהוא מקבל מחוץ למשפחתו, זה קובע לא מעט. נכון מאוד. בדרך כלל אנשים לא שמים לזה לב. אני רוצה להדגים משהו בעניין הזה. תראו, אני תלמידו של פרופסור דוב סדן, שהיה ראש החוג ללשון וספרות יידיש באוניברסיטה העברית, ולא רק כתלמיד בשיעורים, אלא פגשתי אותו כתלמיד בכל מיני הזדמנויות של כנסים, או של פגישות מורים תלמידים, או כשהוא היה בא לגבעת רם, כן, והוא היה נכנס לאוניברסיטה, בשער של האוניברסיטה, והייתי פוגש אותו במקרה, ושנינו היינו הולכים לכיוון הספרייה הלאומית, שזה מהלך רחוק, ואז אתה מדבר איתו, יותר נכון הוא מדבר איתך, וראיתי אותו בכל מיני הזדמנויות מחוץ לכיתה. הנוהג הקבוע של דוב סדן, עוד מעט אני אגיד למה אני מספר את זה, הנוהג הקבוע כשהוא היה פוגש בן אדם, ובדרך מהכניסה לאוניברסיטה בגבעת רם, עד לספרייה הלאומית, כן? אתה פוגש כל מיני אנשים, הוא היה פוגש בן אדם פעם ראשונה, תמיד השאלה הראשונה שלו היה, מי הם ההורים שלך? איפה הם נולדו, מי הם הסבים שלך, מאיפה הם באים. ולימים, כן, אני את סדן הכרתי עשרות שנים, לימים אני שמתי לב שאני באופן אוטומטי, לא באופן מודע, כשהייתי פוגש אדם פעם ראשונה, הייתי שואל אותו, איפה נולדת? איפה נולדו ההורים שלך, מי הם הסבים. ואז כשתפסתי את עצמי חוזר על נוהג כזה, עשיתי לי אנליזה עצמית, כן, סיפרתי לכם שאני קורא את הביוגרפיה של פרויד, עשיתי לי אנליזה, אז אמרתי, מה זה הדבר הזה? אני לא רק מחכה את דוב סדן, אלא אם אני עושה דבר כזה, ודאי יש לזה איזה צורך נפשי. ואז הגעתי למסקנה שאני מאוד חושב שהחינוך והמשפחה שבה גדלת והסביבה בילדותך, יש להם איזה מה שהפסיכולוגים קוראים imprint, איזה חותם שנשאר עליך לכל חייך. ולכן אני מזכיר את זה בנאום של בוז'י הרצוג,
כדבר שהרשים אותי ולימד אותי אישית על פי ההבנות שלי, שבוז'י הרצוג בא ממשפחה מורחבת ומחינוך שהם תרמו לא מעט לעובדה שהוא נמצא ראוי גם על ידי ביבי, כן? שלי יחימוביץ' אמרה היום שהיא בטוחה שביבי נתניהו הכניס פתק בידו כאשר היו צריכים לבחור נשיא. אז הייחוס המשפחתי, כן, הביא אותו עד הלום, חוץ מהתכונות האישיות שאותם אני פחות מכיר. כן. שיהיה לו בהצלחה. ולכולנו, כן. אנה הצטרפה אלינו. כן, שלום אנה. שלום, שלום פרופסור. אנה, מכיוון שאת מצטרפת עכשיו, יש לי אלייך שאלה. כי לך תמיד יש שאלות אלינו, אז אני עכשיו שואל אותך. בלה אולי תתרגם לך את הביטוי לאנגלית שיהיה ברור מה אני שואל. מה דעתך על המשקל של ייחוס אבות בבניית האישיות של בן אדם? אוי בלה, translate because some new words. Yes, today a new president was sworn in Israel. Yitzhak Herzog, you must have heard. אני ראיתי, ראיתי בהארץ. And Yechiel says that, Yitzhak Herzog told about his family, his parents, his grandparents, from both sides, you know, from the family from Ireland, the family from Egypt. And Yechiel says that he is sure that the breeding, the family, such a good family had contributed a lot to the fact that Yitzhak Herzog was elected to be a president, and the way he talks, the way he describes what he believes in, what he כן, הבנתי, הבנתי. רגע, אנה, this is what we call his education. אנה, this is what we call in Hebrew ייחוס אבות. נכון. From where he comes. כן, in my opinion, when I saw the first photo that he's elected, that so I said, wow, this is something good for Israel, because the Herzog names everybody, if no history, everybody knows the family. Herzog is Mamashu. It's some the name something, and I don't know how he's present, but he was few times in Poland in our gmina with many Jewish he met here with the young generation, and everybody put in Facebook the photo when he met when they met the Herzog, President Herzog. Everyone was very, you know, all the words was so nice of the President Herzog as the person. I don't know, it's really, but the Jewish in Poland, they said only the good things. Netanyahu was something completely else. I don't want to say because maybe I will lose the Zoom. So the Herzog is something, I mean, he's the family, he has something in the background, you know, everybody, oh, Herzog is Mamashu. In my opinion, correct about, I mean that I hope for Israel there will be also the nice reputation, because the president in Israel, like in Poland, have nothing to say so much like the primer, but the reputation, the is very important, all the picture of the country. We don't have such a luck like now they have Israel, so. Okay. Toda, Anna, אנחנו חוזרים לדר טונקלר ולפרודיה שלו על ביאליק. Okay, אז אני אעלה את זה. באיזה עמוד אנחנו, באיזה שורה מלמעלה או מלמטה? עוד רגע. האימא של הרצוג
היא האחות של סוזי אבן, אשתו של אבא אבן. נכון. זה משפחה אשכנזית שהגיעה מהארץ למצרים. כן. נכון. בקיצור, היחס, כמו ש... כן, אבל היחס במובן חיובי. Anyhow, my friends, dear friends, I was reading the opinion of your rabbi, the high rabbi. He said that you don't need mathematics or you don't need any physics to learn. So congratulations for the young generation. So I hope this opinion is only of the rabbi, only one opinion. Okay. עמוד ושורה. טוב, אנחנו לדעתי בעמוד 86, נכון? לא. או שכבר עברנו לשמונים. לא, אנחנו בעמוד 88. 88, the page. צריך, אני חושב, להתחיל את 88. איזה שורה? שורה ראשונה אולי? אולי? עוד איזה גוטר ייד? כן. אוקיי. לפני זה, שורה, כמה שורות לפני זה? בעמוד הקודם היה לנו, אני קוראת ארבע שורות מהסוף. אוקיי. דוזסט, דוס שימל, גנסט הומן, דוהרסט, אטרק, זינגט הללויס. כן, רגע. בלה, מה השורה לפני דוזסט? mit schmutz und mist und חזיריי. זהו, עד שם אני זוכר. עכשיו תקראי בלה בבקשה הלאה, בית או כמה שורות, כן. Okay, אבל זה באמת כבר קראנו. דוזסט, דוס שימל, גנס תהומן, דוהרסט, אטרק, זינגט הללויס, ומית הקופס, גיין גויס, ומחן גרויס אין מיסט מיין נומן. זהו. אז בואי, שורה ראשונה. למרות שכבר קראנו את זה? כן, אבל אני לא זוכר שתרגמנו. אוקיי. דוזסט, דוס הישים לגנסה תהומן. אתה רואה, העובש הזה... כן. הוא תהומות שלמים, כאילו גדול מאוד. הרבה כן. מאוד. דוהרסט, הטרק זינגט הללויס. אתה שומע, טורקי שר הללויה, מתוך ספר תהילים, אמרנו. כן. אתם זוכרים שבלה מצא אפיש, איפה שאומרים, ההגדרה של דוספינטלאית, של ההצגה הזאת, זה שזאת אופרטה. אז פה אנחנו רואים שזה אופרטה, עם דברים מוזרים למען הבידור, ולא ממש תיאטרון יידיש כמו שאנחנו מכירים. שורה שלישית. ומית הקופס גיין גויס, וגויות עושות הקפות. זאת אומרת שהן, כמו שאמרנו בפעם שעברה, מסתובבות עם ספרי תורה, הרי הקפות בשמחת תורה, אתה עושה הקפות כשעל הידיים שלך ספרי תורה. אז יש ככה, טורקים והללויה ותהילים, גויות בספרי תורה. זאת אומרת, כל האופוזיטס, כל הניגודים האפשריים על בימת התיאטרון. הלאה. סליחה, מה טורקי? זה טורקי או זה... טורקי מטורקיה. כן, טורקי מטורקיה. עכשיו, טורקי ששר תהילים זה אסקלפציכני, זה לא נדבר. כן. אבל זוהי אופרטה זולה. שורה שלישית. ומית הקופס בין גויס, ומחן גרויס אין מיסט מיין נומן. והשם שלי הוא גדול בזבל, בהשפעה. זה ימחן, זאת אומרת, הגויות עם ספרי התורה עושות את שמי גדול בתוך הזבל. הזבל הזה של ההופעה לבימה
שדברים שלא נדבקים ולא קשורים אלה לאלה. את זה קראנו, ועכשיו כן. הסברנו עד הסוף, בלה, מפה תקראי בית שלם. אוקיי, זה בעצם, זה הסיום של הבית הזה בעמוד 88. יפה. כן. אז עוברים עכשיו ל-90? לא, ל-88. אוקיי. עוד איזה גוטר ייד ושמטזיך, אגרוף, אגרף, הגנרל ושקרצזיך, הרוב ושיסטפון הפיסטול, הטוטר דוונט מתכוונה, הציג זינקט עטעטה בחרטונו, ונפרייס דוס ליבה פולק ישראל. עד פה. לפני שאנחנו מתחילים לתרגם, בשורות האלה שבלה קראה, דר טונקלר ממשיך באותו עיקרון לתאר מה קורה על הבמה, ועל הבמה קוראים דברים שלא נדבקים אחד לשני, ניגודים בלתי אפשריים בתיאטרון ביידיש, אבל זוהי אופרטה. כן, שורה ראשונה. אוט איז א גוטר ייד ושמטזיך. הנה צדיק אשר משתמד, זאת אומרת... עובר לדת הנוצרית. עובר לנצרות, כאילו מפסיק להיות יהודי. עכשיו, אנא, הגוטר ייד זה טרמינוס טכניקוס. כן. הגוטר ייד אומרים על יהודי שנחשב כצדיק, כמו שבלה תרגמה. יהודי טוב. גוטר ייד צדיק, נכון. אוקיי, אז הנה יש לנו... משמץ, it's שמטס, from שמטס? לא, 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 שמטס. דסטרויד? לא, יש ד' לא ת', שמדן זה לעבור מהיהדות לנצרות. אנה, in general you are right. שמד is a destroy, נכון, אפוסטסי. When you say that a Jew שמדזיך, it means that he converts. אוקיי, נכון, הבנת. כן, כן. אוקיי, אז אנחנו כל שורה עכשיו, יהיה לנו דבר וההפך ממנו. יהודי שעובר לנצרות, זה קורא על הבמה, שורה הבאה בלה. אגרף, הגנרל ווסקרצזיך. אגרף זה איש אציל, האריסטוקרט. הגנרל, דרגה צבאית, ווסקרץ דיך שהוא מתגרד. למה דר טונקלר אומר את זה? האם אתם יכולים לנחש? אני מניח שאתם לא יכולים, אבל אתן לכם לנחש, ואז אני אגיד מהי האסוציאציה שלי, איפה פה הניגוד. איך יש פה דבר וההפך ממנו. למה אתם חושבים דר טונקלר מביא גנרל, שהוא גם אציל פולני, שמתגרד? איפה פה הניגוד? מה, אסור לגנרל להתגרד? מותר, אבל הקרצן זה בדרך כלל, כי יש קינים או פשפשים או... לאו דווקא, לאו דווקא, יש ביידיש טרמינוס טכניקוס, זכקרצן להתמהמה. זאת אומרת, לפעול לאט לאט. עכשיו, גנרל, איש צבא שמנהל אלפי אנשים, אם הוא פועל כאיש צבא לאט לאט, אז הוא לא גנרל טוב. אבל זו רק אפשרות אחת. יש עוד אפשרות. וזאת האפשרות שאני חושב, שדר טונקלר עשה אסוציאציה עם שלום עליכם. ואני אסביר. אוקיי.
בספר שלי, החוש השביעי, שאתם קיבלתם, על הומור יהודי, יש אצל שלום עליכם, הומורסקה, שהוא התפיס בניו יורק, בדרקונדס, אותו כתבת הומוריסטי בניו יורק, שדרטונקלר היה מהמייסדים ומהאורחים שלו. אני מניח שדרטונקלר קרא את ההומורסקה הזאת. ומה יש בהומורסקה ב-1909 בערך של שלום עליכם? שלום עליכם מדבר שם, כן, איך אפשר להפסיק את המלחמות, איך אפשר להגיע לשלום, כן? והוא מדבר שם, אם אני זוכר, אני לא אוכל לצטט בדיוק, אבל שלום עליכם מדבר שם בהומורסקה, על זה שיש לו עיצה, איך להביא שלא יהיו מלחמות בעולם. כן? והוא מזכיר מלחמות, במלחמות יורים עם הוביצר 42, כן? אם מישהו מכם יודע, הוביצר אלה היו קנונים, איך אומרים קנון בעברית? תותחים, מרגמות כאלה, כן, שהשתמשו אז, לפני מלחמת העולם הראשונה, ובמלחמת העולם הראשונה. ואז שלום עליכם אומר, יש לו פתרון. צריך לגרום, כן, שבמלחמות יפיצו חומר שיגרום לחיילים ולגנרלים אקזמה באור. וכשיש אקזמה באור, מתגרדים. ואז שלום עליכם אומר, ונז מקרץ זיך שיסט בנישט. אלא שאתה מתגרד, היד שלך עסוקה בלהתגרד, ואז היא לא על התותח או על הרובה. אני כמעט בטוח שדרטונקלר הכיר את ההומורסקה הזאת, כן? והכניס אותה לתוך הפרודיה על ביאליק. בלה, עוד שורה. אם הוא כבר עושה פרודיה על ביאליק, אז מה אכפת לו להכניס גם... נכון. שלום עליכם, או אני יודעת מה. כן, אבל אני מדבר בצורה זהירה כשאני אומר את זה, כי אני גם אומר שהוא ערך את אותו כתבת. הוא הכיר את זה כנראה, זה לא סתם מין אסוציאציה חופשית שלי, סתם באוויר. עכשיו, אם תלמיד שלי היה כותב עבודה סמינריונית, הייתי שולח אותו לבדוק את העניין בצורה יסודית. לדרקונדס וכו'. שורה הבאה, בלה. הרוב ושיסט פון אפיסטול, רב שיורה באקדח. זאת אומרת, הוא מתאר מה קורה על הבימה של ההצגה הזאת, דוספינטלאית. עוד מעט הוא יגיד את השם. אז עוד ניגוד אחד. רב לא אמור להיות איש מלחמה ולראות באקדחים. אז זה שוב ניגוד קיצוני. שורה הבאה. התותר דוונט מתכוונה. כוונה. תטרי, תטרי. כן. מתפלל, תטרי, כן, זה גוי, גוי גמור. כן. מתפלל בכוונה גדולה, זאת אומרת, מתפלל מאוד דתי, מאוד... כן, אני לא, נכון, אני לא בקיא... בלה, but that is synonym of somebody savage, somebody
not educated Tatari. Right. Tatari. Tatari. Somebody, the people was afraid always in Tatari. Tatari, yeah. כן, עכשיו תראו, אני לא בקיא בהיסטוריה של הדתות, כן? אבל טטרי זה שלב, אם אני יודע, אם אני לא עושה טעות, טטרי זה שלב אלילי, שקודם אפילו לטורקים או לדת ממוסדת. זאת אומרת, עובד אלילים או אדם כזה שמתפלל בכוונה, עוד פעם יש לנו ניגוד קיצוני, וכל זה, כל זה אומר דרטונקלה קורא על הבמה, ואני לא חושב שהוא ממציא. אם פעם אותו תלמיד היה כותב עבודה סמינריונית, הייתי שולח אותו לתאר את המחזה דוס פינטלגיד, שעוד מעט הוא יגיד את השם. שורה הבאה. הציג זינגט אוטו בחרטונו, אני לא יודעת אם אני אומרת את זה נכון. לא אוטו, אלא אטו בחרטונו. אטו בחרטונו. רז או טייש, טייש שר. אתה בחרתנו, כאילו זה תפילה, אתה בחרתנו מכל העמים. נכון, שזה בעצם חלק מהברכות שאדם אומר כשהוא עולה לתורה, לקרוא את ההפטרה, כן, בשבת, וזה כל יהודי יודע. עכשיו, פה יש ניגוד כפול. קודם כל, טייש ששר, שזה כמובן ניגוד הומוריסטי אבסורדי. אני זוכר בעניין של טייש, אני זוכר שיר עממי שבילדותי אמא שלי הייתה שרה לי, כן? ואני חושב שאני זוכר, אפשר תמיד לחפש את זה בגינסבורג מרק, יש אנתולוגיה של שירי עם שפורסמה ב-1901. שירי עם ביידיש. מה אתה אומר, יאיר? לא, מישהו צלצל אליי, אמרתי לו שאני לא יכול לדבר. אוקיי. אז יש אנתולוגיה ב-1901 של גינסבורג מרק, של שירי עם ביידיש, ושם אפשר למצוא את זה, אני מניח. ואימא שלי, כשהיה בה תשעה באב, אולי סבתא שלי, כי הרי גרנו ביחד, אז היו שרים לי, הייתי ודאי שש, שבע, ילד קטן, תשבוב אחסינקה, כן? חתונה בתשעה באב, שזה דבר אבסורדי, הרי בתשעה באב לא מתחתנים, אבל יש שיר עם כזה שאומר, תשבובה חסינקה קיינר נשגקומן. יש חתונה בתשעה באב ואף אחד לא בא. נורדר פטר אליה, רק בא הדוד אליה לחתונה שלא מתקיימת, מיטדר לנגר בליה, כן? עם כנראה הזקן הארוך, זינק טונטנסט, ביה משוגנר, ואז יש עוד מילה שקשור לטייש. כן? זאת אומרת, האבסורד הזה שטייש שר, כן? ותשעה באב, הוא דמות שמוזכרת בחתונה שלא קיימת יהודית, כן? אז דרטונקלר כאן, נדמה לי, משלב מהפולקלור היהודי, כן? אותו תאי ששר, ומה הוא שר, ופה זה הניגוד השני, כן? הוא שר את הברכה של העלייה לתורה. וכידוע לכם, ואם אתם לא יודעים, אני קראתי את זה אצל הרב הדין שטיינזלץ,
בתשעה באב לא עולים לתורה. אז זה ניגוד שלישי. אוקיי, שואה הבאה. קומפרייס דוסלי בפולק ישראל. כן, ותוך כדי שהוא שר, מה הוא עושה? הוא משבח את העם ישראל האהוב. כן, שזה העתו בחרטונו, כן, בחרת אותה. גמרנו לקרוא, יאיר תמשיך. קוק וייטר, זס דן פאקל... יאיר, לא שומעים אותך כל כך טוב. פאקל חונסן, קריסטן מידי ג'אבש טימן מטווילדה קיקמורה גרימן ווסקלפן אונטר אויג דיוונסן מטקלוטשה פייס ברד ווסטטן ואויסגט krachen wir gekrochen klatsche ecken hatten und primadonnes erst von kirch radiker was nei im schich und singen nibulpe koplieten mit tens und kunstig umgelompert du sest hot dort bei a subretten הברג פון מייטקה אין פארקלומפרט ההויז ביים סטאר איז נישט פארריכט צו ווס פארשטלסט דו דיין גזיכט. עד פה. מכיוון שיש פה המון מילים לא מהדיבור היומי ביידיש, אני אבקש, כמו שעשינו כבר פעם, מבלה לקרוא עוד פעם את הכל, כדי שאני אוכל לקלוט יותר בקלות. כן. ורק אחר כך נבקש מיאיר לתאר. כן. קוק וייטר, זס דם פקל הונצן, חוריסטן מדז'ה בשטימן, מטווילדה קיקמורה גרימן, ווסקלפן אונטר אויג דיוונצן. mit klatsche peis berd wo stecken wie eus gekrochen klatsche ecken und primadonnes erst von kirch und tragiker wo snehen schich und singen nibelpe komplietten mit tens und kunstschick umgeklumpert du sest od dort bei Asubretten, abreg von Maitke und is verchlumpert, a hois beim Star is nicht verricht, zu was verstellst du dein Gesicht? וואו, לפני שאנחנו מתרגמים, אני מסכם, דר טונקלר מתאר בדיוק מה שקורה על הבימה. על הבימה משחקים באופרטה הזאת שחקנים לא מהשורה הראשונה ולא מהשנייה ולא מהשלישית. והוא מתאר כל אחד מה סוגו ומה הוא עושה ואיך הוא נראה. אז בלה, את קוראת שורה ראשונה ויאיר מתרגם. קוק וייטר, זס דם פקל הונצן. אוקיי. קוק וייטר זה תסתכל הלאה, תראה את החבילת, מה זה הונצן? זה צור ידיים? מה זה הונצן? הונס? אני יד? לא. סליחה? יד? לא. לא, לא, לא. פה אנחנו... אני כרגע לא יכול לתרגם בדיוק. אפשר אולי להסתכל במילון? אני הסתכלתי, אין. אין? טוב, אני מבטיח שאני אצלם את הגלוסר שעשיתי בסוף הספר. אין לך, את לא מוצאת מילה הונץ? לא. בהי? חיפשתי, כן, אני מחפשת, אני לא מוצאת.
טוב, אני ודאי בזמנו תרגמתי, ידעתי ותרגמתי ורשמתי בגרסר, אבל זוהי מילה שאני אצטרך לחפש שוב. כן? הלאה, שורה שנייה. קוריסטים מידי ג'ביש טימן, זה נוצרים עם צפרדעים. ג'ובה זה צפרדע, אני יודע. לא, רגע, רגע, השיטה כרגע זה שבלה קוראת את השורה, ואתה מתרגם. אז תקראי בלה את השורה השנייה. קוריסטן מדיג'ה בשטימן. עכשיו תתרגם. נוצרים. מה זה קוריסטן? חשבתי נוצרי, נוצרי. לא, לא. לא, לא. לא, זה לא מקהלה, מקהלה. קוריסט בבלט. קוריסט, בתדרוך, מקהלה. בתדרוך. זה כמו בצרפת, איך קראו לזה? קורל, קורל. התורה של רקדניות שמרימות רגליים ולבושות בצורה קלה, כן? כן, אוקיי. אז חוריסטי, אני לא יודע איך מתרגם את זה לעברית. לא, זה זמרי מקהלה. חור זה מקהלה. אבל פה זה יותר מזה. קוריסטן זה אולי כאלה ששרות, אבל גם רוקדות, כן? בתוך בלטים כאלה, פולי ברז'ה, בצרפת קראו לזה פולי ברז'ה, כן? זה היו ספקטקלים. קוריאוגרפיה. כן, של ריקודים עם קצת... קוריאוגרפיה, כן, בטאנס, קוריאוגרפיה. כן, לבוש מינימלי. אז קוריסטן מדיג'ה בשטימן. ג'אבר יהיה זה צפרדע. עם קולות של צפרדע. זאת אומרת, אפילו בשביל התפקיד שלהם, כן? לעלות על הבמה, לרקוד ולשיר, הם לא יודעות מפני שיש להם קולות של צפרדעים. צפרדעים, כן. דרך אגב, אני לא אגיד שמות, אבל יש ברדיו, שדרניות שכשהן מופיעות, אני מול טובה מגיב, תשמעי את כל הצפרדע הזה, כן? קולות, קולות, ג'אבה זה צפרדע, כן? פרוג, אנא, פרוג. ג'אבה, ג'אבה. פרוג, כן. ג'אבה, ג'אבה, זה פולנית ג'אבה. קול של צפרדע, קול של צפרדע, הכוונה היא לכל הורס, זאת אומרת, איך אומרים בעברית? צרוד. כל צרוד, לא צלול. אוקיי, ואלה השואה הבאה ויהיו יסביר. מטווילד כי כמור גרימן. פה יהיה לך קשה, נראה אם תוכל לנחש מה הוא אומר. גרימן זה צריך להיות לכלוך. מה זה קיקמור? לא, לא, גרימן זה לא לכלוך. גרימן זה המייקאפ ששמים על השחקנים. הצבעים ששמים על הפנים כדי שיראו כמו שצריכים בדמות שלהם. מקיאש. בדיוק. איפור, כן. אבל מה זה קיקמור? אני לא יודע. מה זה סיקמור באנגלית? אלא אולי תדבקי... זה סוג של עץ. עץ... מה? לא, זה סוג של עץ. האם משתמשים במיצים שלו כדי לעשות מקיאש? אין לי מושג. תנסי אולי במילון שלך. אני חיפשתי כי כמורה ואני לא מוצאת. אוקיי, אז זה סוג של עץ, וכנראה שזה קשור... לתוצר ממנו בשביל מקיאש. שורה הבאה, בלה. ווסקלפן אונטר אויג די ונצן. לא, וונצן, לא ונצן. וונצן. ונצן זה החיות הקטנות. פשפשים. אבל זה לא ונצן, זה וונצן. וונצן, כן. ווסקלפן אונטר אויג די וונצן. יאיר? מה שדופק, קלפן, כאילו דופק מתחת העיניים. מה זה דופק? מה זה קלפן? קלפן זה מכה, דופק, לא
לא, זה לא קלפי. אתה צריך להבדיל בין א' ל-א' ביידיש. אז מדובר פה על אותם דמויות שיש להם מקיאז' על הפנים, מסוג מסוים, בוס קלפי, שמדביקים. קלפי, שמדביקים. הלאה. מתחת העין? כן. דיוונסן, דיוונסן זה... פאות לא. לא. דיוונסן זה שפה. דיוונסן, נכון. עכשיו, קנדר טונגלר מתאר שאותן דמויות יש להם מקיאז' כנראה מסוג זול, והן מדביקות את השפם, הרי הן מגלמות דמות על בתיאטון, לא במקום הנכון, במקום לשים את זה מתחת לאף, את השפם, הם מדביקים את זה מתחת לעין. טורד גמור, כן, בתיאטרון, דמויות מגוחכות. ולשורה הבאה. מתקלות שפייס, ברד ושטקן, עם מצמד של פאות. עם מה? מה זה קלוצ'ה? עכשיו זה כאילו מצמד ביחד. לא, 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 לא. קלוצ'ה, קראנו את המילה הזאת כאשר קראנו באקדומס מנדלי מויכרספורים. קלוצ'ה זה, אני לא יודע איך לקרוא לזה בעברית, זה חומר זול שממנו היו עושים נעלי ילדים שיהיו זולים. זה כן, בלה יכולה לחפש במילון. אני רואה עכשיו, קלוצ'ה זה מפנה אותי לקליאצ'ה. עוד רגע. לא, קליאצ'ה זה סוסה, אבל מדובר בחומר. כן, אבל מקלוצ'ה זה מפנה לקליאצ'ה. ומה כתוב בקליאצ'ה? בקליאת שכתוב ככה, קודם כל מר, שזה סוסה. לא, לא, זה לא סוסה. רגע, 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 ופירוש נוסף, כתוב כאן טו, T-O-W, ואוקום, אני לא יודעת מה זה. טוב, מה זה טו באנגלית? זה כנראה העניין, חומר זול. יש למישהו מילון אנגלי עברי? אוקם, רגע, יש לי, אני אנסה לחפש. אצל מנדלי, כשקראנו אז, הוא היה מוכר כל מיני דברים ביחד עם הספרים, עם הרומל, וביניהם היו נעלי ילדים עשויים מקלוצ'ה. כן? שזה אפילו לא בד ולא... חומר מאוד זול, עם קואזיה מולקולרית לא כל כך גדולה. נעליים שהיו בטח מתפרקים אחרי זמן קצר. יאיר, לך אין מילון אנגלית עברית? לא. או אנא? יש לי, אני מחפשת. כן. אני חיפשתי, זה כמו סבוע. זה כמו in the auto when you have the in the auto mash in the auto you have many things נכון sprengo when you make 1 2 3 when you go this is the one no זה קלאץ' לא זה משהו אחר אוקיי זה לא זה בלה כתוב, אוקום זה חבלים ישנים, כאילו, להתיר חבלים ישנים. חומר ממוחזר, חומר ממוחזר, חומר זול. אוקיי. אוקיי. אז איך השורה אומרת? מתקלות שפייס, ברד ושטקן, אבל צריך לקרוא את השורה, שורה הבאה גם כן, זה... לא, אבל... אפשר לשאול הזאת, כן, יאיר. מקלות שפייס זה כמו שאמרנו, חומר זול של פאות. ברד ושטקן. רגע, רגע.
מה זה חומר זול של פאות? פאות שעשויות, פאות מלאכותיות. רגע, ברד זה זקנים. קלות שברד זקנים עשויים מחומר זול. מה זאת אומרת? חומר זול זה כאילו לא מאיכות טובה, חומר זול, חומר פשוט. אבל זה חלק מהמקיאז', זה חלק מההתחפשות של הדמויות. קלוד שברד, מה עוד? זקן שנדבק. לא, שטטן. נקרא אולי באמת את השורה הבאה כדי להבין את השורה. mit klotsche peis bird was stecken wie eus gekrochen klatsche ecken okay mit klotsche peis bird was stecken so damit hat muyot ale ken lebushot madbikim lahem peot uskanim asuim mikhomer zol כן? תזכירי לי בלה את השורה השנייה. וי אויס גקרוכן קליאט שאקם. תרגום יאיר. ברד ושטקן, אז מה זה ברד ושטקן? זקן ש... שטקן זאת אומרת שתחובים להם. כאילו מישהו תחב להם לפנים. אוקיי, שטקן. אם רואים שזה לא דבר טבעי, אלא שזה מחפשים אותם ורואים שזה לא טבעי, כן, והשורה השנייה. ואויס גקרוכן קליאט שאקן, כן. אויס גקרוכן זה שטיפס עליהם כאילו, כקריכן, לא? לא, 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 לא קריכן. קודם כל המילה הראשונה זה וי, אל תדלג עליה. ושטקן, ואויס גקרוכן קליאט שאקן. יאיר, כן. אני לא יודע מה זה אויס. אוקיי, אז אני אומר, אותם פאות וזקנים שתחובים להם בפנים, הם תחובים כמו וי, כן? וי, אויס גקרוכן. אויס גקרוכן זאת אומרת, משהו שבלה עם הזמן, ורואים שזה לא שלם, וזה חסר, וזה ישן, כן? וזה לא טבעי. אויס גקרוכן, כאשר למישהו יש זקן שחסרים בו המון שערות, אומרים דיבורד איז אויס גקרוכן. זאת אומרת שהפאות והזקנים האלה בתיאטרון הם עשויים כל כך גרוע, שרואים שזה איכות ירודה, לא שלמה, כן? אז אויס גקרוכן מה? קליאט שאקן. כן, אז הפאות והזקנים נראים כמו קליאט שאקן. קליאט שפה זה כן באמת סוסה, כמו הזנבות של סוסה, זנבות ישנים שחסרים בהם אויס גקרוכן, שערות, כן? ופה דר טונקלר באיזשהו מקום מזכיר סוסה סקינה שהזנף שלה בקושי רואים שנשאר ממנו משהו. הסוסה זה קלאץ'. קלאץ', it's the silly. קלאץ' זה סוסה. כן, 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 אבל זה קלאץ'. רגע, מנדל, אני באמצע הסבר. מנדל מוכר ספרים, כתב רומן בשם די קליאצ'ה, הסוסה, שאצלו זה היה סמל לעם ישראל, באמצע, במחצית השנייה של שנות, של המאה ה-19. קליאצ'ה זה חומר זול, וקליאצ'ה זה סוסה. כן, אבל זה קלאצ'ה, סליחה, זה קלאצ'ה, זה סינונים היה בפולין, among the Jewish, the קלאצ'ה was something not expensive, something, if somebody have the horse of the קלאצ'ה,
if there was going in the Warsaw in the street Lifnei Milchama and was selling something with the clutch, it was meaning that he was the pashut seller, because the clutch was synonym of something not expensive, something cheap. כן, clutch במובן של סוסה ישנה שגברה את התפקיד שלה, כן? כן. אוקיי. בלה אמרה משהו? לא. אחר כך היה לי פרימדוני סלש פונטיך. זאת אומרת, כאילו פרימדונות, אבל הם רק עכשיו יוצאים... רגע, יאיר, השיטה זה שבלה חוזרת על השורה, ואתה... שורה הבאה, בלה? פרימדונס ארשט פונטיך. תרגום, יאיר. פרימדונות, שבעצם רק עכשיו יצאו מהמטבח, הם כבר הם רוצות לה... להראות שהן פרימדונות, אבל הן בעצם רק עכשיו גמרו לעבוד במטבח. זאת אומרת? נשים פשוטות שמתחפשות, שכאילו מראות שהן פרימדונות, אבל בעצם הן רק עכשיו יצאו מהמטבח, הן לא... כן, אז בסדר, אז פרימדונות, ככה אומרים... שחקניות, ככה אומרים השחקניות, שחקניות ראשיות בתיאטרון. כן, יודע, כן. באירוניה, תרטון כלנקופת, לנשים שמופיעות על הבמה פרימדונות, שיצאו מהמטבח, זאת אומרת, הן באמת לא פרימדונות, וזה שוב השיטה של דרטונקלר, להביא, לתאר בבמה ניגודים, מצד אחד פרימדונה, ומצד שנייה, זה עקרת בית מהמטבח שבאה להציג בתיאטרון. מסליחה, זה גדולה, זה אירוניה, זה גדולה גדולה to say that somebody is from the kitchen, you know, the prima donna is from the kitchen. נכון, ובמיוחד ממטבח יהודי בראשית המאה ה-20, כן? כיום אנחנו לא נגיד על עודי הקורן שהיא שחקנית טובה וידועה, והיא גם מדברת על, על, על מה שהיא עושה במטבח. היום זה בסדר, אבל בראשית המאה ה-20, שחקנית שזה אתה, לפני רגע, יצא מהמטבח, זהו רמז שהיא עקרת בית שמשחקת פרימדונה. יש עוד שורה מלה. כן, ונטרגיקר וסני אנשיך. יאיר, תרגם. זה שחקנים טרגיים, שחקנים כאילו שאמורים להיות שחקנים טרגיים, שחקני תיאטרון רציניים שבעצם הם מתקני נעליים, הם בעצם... בדיוק. זאת אומרת, דרטונקלר ממשיך עם הניגודים הבלתי אפשריים. עוד שורה, בלה? ונזינגן ניבל פה קופלייטן. קופלייטן. זה משהו ספשייל עם דה תיאטרון. קופלט זה משהו ספשייל. ושאלים דיבורי ניבול פה, קופלט זה זוגות? לא. לא. קופלט זה זוגות במובן של שתי שורות, אבל אלה שירים מזדמנים שחוזרים על עצמם בתוך איזה פואמה עממית או שיר עממי. אז שחקנים טרגיים שמצד אחד הם תופרים נעליים, זאת אומרת פועלים על הבמה כמו סנדלרים, ונזינגן קופלטן, ובו בזמן הם שרים רפריינים, רפריין. אבל השאלה שלי היא, מה רוצה דרטונקלר להגיד ששחקן טרגי שתופר נעליים גם שר קופלטים? מה קופלטים זה היה something special in special תיאטרון, not every תיאטרון they made the קופלטים. זה בעיקר בתיאטרון של בידור. כן, נכון. אבל למה הוא אומר שהשחקנים הטרגיים שתופרים נעליים גם שרים? אני אגיד, כי אין שם התמחות, הם כולם עושים את כאילו מה שצריך לעשות, צריך לשיר שרים, צריך
לשחק משחקים, אין יפה. שמה יפה. רמה גבוהה. יפה, זה הסבר ש... אסלייק ציחו לפני סייכו, כמו שאומרים ביידיש, זה הסבר שיכול להתקבל, אבל יש פה רובד נוסף. אל תחשבו שאני מומחה לתיאטרון, אבל בדידי הווה עובדה. זה קרה בילדותי ובצעירותי לפני שעליתי ארצה, זאת אומרת, עד גיל 19. אני יודע, אני מבין מה שדרטונקלר אומר, למה יושב לו אקטיור, יכול להיות שהוא טרגיקון, אבל הוא תופר נעליים ושר קופלטי. מאיפה אני יודע? שזה מתאים. ושהוא פה מתאר מציאות. וסיפור שהיה כך היה. אני גרתי בבואנוס איירס, נולדתי ברחוב פאסו, אני נותן בכוונה את השם, פאסו 783. הרחוב הזה היה במרכז הרובע היהודי בבואנוס איירס, והמרכז הזה כלל רחובות רבים, הוא כלל, הייתי אומר, משהו כמו קילומטר מצפון לדרום, וחצי קילומטר לרוחב. קראו לרובע הזה בספרדית אונסה, אונסה זה 11. היה מלא חנויות של יהודים, וגרו שם המון יהודים, מעורב אם לא יהודים. עכשיו, 100 מטר מהבית שלי, ברחוב לריאה, שזה היה הרחוב הניצב לרחוב פאסו, הייתה חנות. שחצי ממנה הם מכרו תכשיטים, וחצי אחר ישב שם סנדלר יהודי. ואני אתאר לכם את הסנדלר, מפני שהוא בא כנראה, אני לא יודע מתי הוא היגר לארגנטינה, אבל הוא לא השתנה מאז שהוא בא מפולין. האיש היה יושב, ואני לא מגזים, קרוב ל-24 שעות על שרפרף, הוא מתקן נעליים. היה לו סינור מאופש שלבש, מסביב לו היו נעליים וכלי סנדלר, הוא דיבר יידיש ושר שירים, טיפוס מן האגדות, ואנחנו נזקקנו לו, שאז בשנות ה-40, במאה שעברה, אתה לא ימנע להתקלקל, לא זרקת וקנית חדשים. והבאת אותם לתיקון, והיו לו קופלטים ביידיש. אני אז לא ידעתי להעריך את זה, הייתי שומע, אבל לא רשמתי בזיכרוני. והוא היה טיפוס, הייתי קורא לו, לא יודע אם אקסטרוברטי או אינטרוברטי, אבל הוא חי לו בעולמו הסנדלרי, הוא לא ידע שום דבר אחר, כנראה שהבת שלו או המשפחה שלו בחצי השני של החנות עשו ביזנס ומחו קצת תכשיטים או משהו כזה, והוא ישב לו שם יומם ולילה, כן? ושר קופלטי. זאת אומרת, אני הכרתי אישית דמות, כמו שדרטונקלר אומר, סנדלר ששר קופלטים ותופר נעליים. זה שהוא היה שחקן דרמטי, זה כמו השחקנית שבאה מהמטבח. כל אלה הם היו כנראה
אנשים פשוטים שגייסו אותם בשביל בשביל התיאטרון הזה. שואה באבל. מיטנס ונקונשטיק אומגלומפרט. יאיר. עם ריקוד ועם טריקים מוזרים. אנחנו חייבים לדייק. ריקוד ביידיש זה טאנץ, אבל פה כתוב טנץ. טנץ. אני לא יודע מה זה טנץ. אז איך זה תדבר? זה רבים של טאנץ. ריקודים. נכון. דר דונקלר ממשיך לתאר את ההרכב של המופע התיאטרוני הזה. אז הוא אומר, כל הדמויות האלה שהוא אמר ומה שהם עושים, עם ריקודים, מה עוד? קונסטיק אומגלומפרט. קונסטיק זה הייתי מתרגם טריקים. טריקים של אומנות תיאטרון. אומגלומפרט. זוהי המילה החשובה פה. אומגלומפרט זה משהו מוזר, לא? יותר מזה, מי יכול לעזור? מסורבל, מגוחך. נכון. אומגלומפר זה דבר... לומפר פרולטריה זה כמו? כמו מה? כמו לומפר פרולטריה, לומפר. נכון, נכון, בכיוון. אומגלומפר זה דבר מחוץ למידות של העניין עצמו, מוגזם, כן? המילה מוגזם אולי הוא כאן. המילה המתרגמת הכי טוב. יש עוד טקסט שקראתם? דוזסט עוד דורט בי הסוברטין. בי הסוברטין. סוברטן, סוברטין. כן. דוזסט אתה רואה? כן. הנה שמה, עוד, הנה שמה בי הסוברטין. סוברטין, אני לא יודע מה זה. סוברטין, אני אומר מה זה, אבל נראה אם התרגום הוא מדויק. סוברטין זה בתיאטרון כזה, כן, כל אחת מהמשתתפות נקראת סוברטין. זה ודאי בא מאיזה מילה לועזית. האם בלה יכולה לראות אני הסתכלתי, ומה שכתוב כאן זה כאילו סופרנו קל, כי כאילו משהו כמו זמרת סופרנו. כן, אבל קל. הדרגה הנמוכה יותר, לא הסטאר, כן? לא הסטאר, אלא אלה שמופיעות ביחד עם הסטאר. אז אומר דר טונקלר, הרי הוא מסתכל מה שקורה, והוא אומר, אתה רואה? הוא אומר לקהל, כן, או לקורא, הנה, הנה, תסתכל מה שרואים על הבמה. באחת הרקדניות זמריות שם על הבמה, מה קורה בלה, עוד שורה? אברג פון מייטקה איז פרחלומפרט. כן. יאיר, תנסה. אלה מילים קשות, כן. נכון. אברג זה קצה של קרציות, מייטקה. נכון. ברג זה קצה, פון מייטקה, קצה של התחתונים. כן? הרי הפישו אותם בצורה מרושלת, ואז התחתונים מביטים, כן? מתחת ללבוש הזול. אז קצה מהתחתונים, הברד פונה מייטקה איז פרשלומפרט. פרשלומפרט זה כאילו מגושם? כאן לא כתוב פרשלומפרט, כתוב פרשלומפרט. פרשלומפרט. לא עובר לי דרך הפה. אז קצה של תחתון שמציץ מתחת לסמלה או מה שלא יהיה, לא נקי, כן? דר טונקלר פה מתאר, כן, תיאטרון ממש זול. שורה הבאה, בלה. ההויז במסטר, במסטר איז נישט פריכט. תרגום יאיר. בית של
הבית של... הוי זה לא בית. הוי זה, בין סטאר. מה זה הוי? בית אצל הסטאר זה לא... מה זה הוי? אני לא יודע. מי יכול לעזור? איך אומרים מכנסיים ביידיש? הייזל, הויזל. הויזל ברבים. אז איך אומרים בעברית חלק מהמכנס מרגל ימין או שמאל? מכנס. חלק מהמכנס, מכנס, כן, ההויז באמסטר איז? נישט פריכט, הוא לא מתוקן. לא מתוקן. זאת אומרת, שכאשר הכינו את ה... תחפושת של השחקנים, לא תקנו חלק ממכנס והלבישו אותו as is, כמו שזה. אולי חסר כפתור, אולי משהו בדומה. שורה הבאה. Zu was verstellst du dein Gesicht? כן. רגע, יאיר. אני מבין, טוב, בסדר. תתרגם, מה, איך אתה מתרגם את זה? שבוס פרשטלט, למה אתה מציב את ה... מה זה פרשטל? להציב. לא. לא? לא. פורשטל, אתה לא מבחין בין או לאה. פורשטל זה להציג, פרשטל זה להסתיר. פרבוס... פרשטלסט הוא דיין גזיר. מדוע אתה מסתיר את פניך? מי פונה למי? יאיר, מי פונה למי פה? המחבר פונה אל השחקן. לא. המחבר פונה לקורא. נדמה לי, כן? עוד מעט נראה. למה אתה מסתיר מרוב בושה מכל מה שאתה רואה? את הפנים. דיין גזיכט, את הפנים שלך. בלה, שורה הבאה. זהו, זה כבר בית חדש. בית חדש. בל, אנה. כן. ווס איס בן אדם תות זיך שמן די שנד איס גרויס די שנד איס גרויס אס תות דיר קלמן a cook nicht los lo lo kagu a ela o o cook nicht los a arop arop di bremen at po ela lefi ashita ikri et kol ashurot veaz ana mitargem Was ist benodem tust sich schämen, die Schand ist groß, es tut dir klemmen. Ah, oh, guck, nicht los erob die Bremen. Okay, Schura Rishona Bela, ואז Anna Tetanje. Was ist benodem tust sich schämen? Anna. What is ben the man Odam? אני לא יודע עוד... יש, יש, בן אדם, אמן. בן אדם, בן אדם. פרסן. אוקיי. What is this man? תות זיך שמן, שמן it's to be שמן it's to be shame. Yes. אוקיי, בסדר. אני מדייק יותר. ווסיס, אמרנו קודם, אולי אני צודק, נראה, דרטונקלר פונה לקורא ואומר לו, קודם הוא אמר לו, מה, אתה מכסה את פניך? אתה לא יכול להסתכל יותר? רוסיס, מה יש? בן אודם, בן אדם, מה קורה לך? למה אתה מסתיר את הפנים? תוסיך שמן, אתה מתבייש? שורה הבאה בלה. דישן דיס גרויס, אסטוט דיר קלמן? The shame is gross. It's נכון. Es tut dir Klemmen. מה זה קלמרן ביידיש? קלמרן. סוגריים.
נכון? ולמה קוראים לסוגריים קלמרו? כי כשאתה מכניס משהו לסוגריים, אתה מרגיש מחנק. זה כאילו חונק אותך, לוחץ עליך. אז עוד פעם בלה את אותה השורה. דישן דיס גרויס, אסטוט דיר קלמן. אז שואל דר טונקלר, הבושה גדולה, לכן אתה מסתיר את הפנים, אסטוט דיר קלמן, אתה נלחץ, כמו כאילו אתה בתוך מלקחיים, בתוך סוגריים שלוחצים עליך, ממה שאתה רואה, שורה הבאה, בלה. או, קוק נישט, או קוק נישט לא זרופ די ברמן. אנא? Oh, cook, look at it. Nicht los a hope is in the rand a rob di Bremen. It's around... Hey, Anna, רגע, מה הוא הפועל פה? A rob sich. איך? מה הוא הפועל בשורה הזאת? A rob sich. הרוב זה רק חצי מהפועל. כן, ברמן, ברמן. לא, ברמן, ברמן זה לא פועל. מי יכול לעזור מהו הפועל? קוקן, קוקן. ארופלוזן? ארופלוזן, יאיר, נכון. ארופלוזן זאת אומרת להוריד, להוריד. עכשיו, בלה עוד פעם את השורה ואז אנא תתרגם. או, קוק, נישט לא זרופ די ברמן. אנא, תתרגמי. Look at... Look at the theater. אל תסתכל את הפנים שלך. אתה מתבייש, לא חשוב. תסתכל, תסתכל. לא נישט הרופ די ברמן. הרופ לא זו להוריד. לוז נשתרופ, אל תוריד את ה... איך אומרים ברמן בעברית? גבות. את הגבות. כאשר אדם מוריד את הגבות, זה סימן שהוא סוגר את העיניים, נכון? אז לוז נשתרופ, אל תסגור את העיניים. דווקא תסתכל. כן? אתה צריך להבין מה קורה פה. כן, מישהו אמר משהו? כן, אני אמרתי לאנה שברמן זה eyebrows. Eyebrows. No, the eyebrows. Above the eyes. Ah, Brem, abrvi. There was something else in the dictionary. That's so I was mevulbelet. Ah, the Bremen, okay. There was something stupid in the dictionary. Okay. כן. So, אל תורידי, אל תסגור את העיניים. אל תוריד. את ה-eyebrows. שורה הבאה. Oh, the Bremen, it's mean there was like surprise, the Bremen was up? No. He's looking down. Anna, he's looking down. So the Bremen are down. Okay. דר טונקלר אומר לקורא, אל תוריד את ה-eyebrows. כאשר אתה מוריד את ה-eyebrows, אתה סוגר עיניים, נכון? אז הוא אומר, לא, תסתכל, קוק. תסתכל, אתה צריך להבין מה פה קורה פה. בלה, השואה הבאה. אונקוק אהינצו צום גליורקה. אנה? אגן, מסתכלת, מסתכל, אהינצו צום גליורקה, גליורקה. אני לא יודע מה זה גוליורקה. גוליורקה בפולנית זה המקום למעלה איפה שיושבים האנשים שאין להם הרבה כסף, המקום הכי זול. לא באולם, אלא בקומה עליונה. ביציע, למעלה, ביציע. יושבים בעלי הטיקטס הזולים, כן? אז אומר דר טונקלר, כנראה לקורא, ונקוק ההינצו, תסתכל לשם, ההינצו, לשם, לגליורקה, כן?
לאיפה שיושבים הקליאקה, אתם יודעים, בתיאטרון, היו נותנים להיכנס בלי לשלם לקבוצה של אנשים שקראו להם הקליאקה, נדמה שיש בפולנית, שכדי לעודד את הקהל שיחשוב שההצגה טובה, הם היו צריכים, כן, היו צריכים... נכון, נכון, עכשיו אני הבנתי, גליורקה, נגלה, הם ישבו בגליורקה ולא שילמו, אבל הם היו צריכים להגיד, הוא היה... נכון, נכון, זה חיה. הגליורקה זה נגלרה, זה גליורקה איתה... הגלריה, כן, הגלריה, איפה שיושבת... קליאקה, נדמה שזה קליאקה. שורה הבאה, מונה... קלאקז' זה היה קלאקר, the people, the קלאקר in גלרה. נכון, נכון. כן. שורה הבאה. דורט זיצט, הטודרוס, שמרקה, סורקה. אוי, דורט זיצט, הטודרוס, זה שם... אז אומר דר טונקל כנראה לקורא, תסתכל שם בגליורקה, שם יושבים שלושה אנשים, כן, טודרו, טורקה, אלה לא משלמים, כן, ונותנים להם לראות את ההצגה כדי שהם יעודדו את הקהל. שורה הבאה, בלה. טובו זה איז מית זי דר ייחס. כן, האמת שאנחנו נכנסנו פה לטקסט שעוד לא קראנו, אז אולי בלה תקראי בית שלם. טובו זה איז מית זי דר ייחס. טובו זה איז מית זי דר ייחס. טובו זה איז מית זי דר ייחס. עוד פעם, רגע, עוד לא שמעתי, עוד פעם. או קוק, זה ישפיין אף דר פליחס. אף די פליחס. אף די פליחס. הלאה. ונהלפן שריין, זינגן, בלוזן, ונמחן וילדה שטיק ונטנועס. ונמית דם בייזן טרגיק לוזן, זה זיך הריין גור אינה שמועס. זה ככה פחות או יותר בית. אוקיי, שורה הראשונה שקראת. טובו זה איז מית זי דר ייחס. טובו זה זה טובו זה, אני לא יודע עברית, אבל זה טובו זה, זה something like no, זה. It's something to... כן, כן, נכון. עכשיו התור של בלה לתרגם. אני מתרגמת? אוקיי. כן, כן. בסדר. אז מה זה עם הייחוס שלהם? כאילו, הטודרוס, שמרקה וסורקה. כן, אבל למה אומר דרטון קלר את ה... למה הוא שואל שאלה כזאת? אני חושבת שזה כזה לשון סגי נאור, זה להפך. הם חסרי ייחוס, הם אנשים פשוטים. זה נכון, אבל דר טונקלר שואל, מהו הייחוס שלהם? זה פה, הוא לא אומר את זה, אבל זה מה שהסברתי קודם. מי נתן להם שם לשבת בלי לשלם? כי בגליורקה לא משלמים, כי הם צריכים לעודד את הקהל. אז טובו שיז מזה דר ייחס. אז מהו הייחוס שלהם שהם יושבים שם בתיאטרון ולא שילמו? זה אני מוסיף. כי יש להם תפקיד מטעם... מנהל התיאטרון. האם אני מסביר את עצמי? כן, כן. אוקיי, שורה הבאה. או, קוק, זה ישפיין אף די פליחס. כן. תסתכל, הם יורקים על, תכף אני אסתכל מה זה פליחס. קרחות. הם יורקים על הקרחת של הקהל שיושב למטה. אוקיי, אוקיי. זאת אומרת, הטודרוסור כאלה, כמו שאת אמרת קודם, מהסוג הזול ביותר, שנכנסים לתיאטרון בלי לשלם, על פי הסידור עם מנהל התיאטרון, כדי שהם יעודדו את הקהל.
במקום לעודד אותו, כדי להגיד הורה וזה, הם כל כך גסי רוח ולא מחונכים, שהם מתנהגים בתיאטרון כאילו הם במגרש כדורגל, והם יורקים על אלה שיושבים למטה על הקרחות. עוד שורה, מה עוד הם עושים? Unhelfen schreien, singen, blosen. כן. והם עוזרים לצעוק, לשיר, בלוזן לשרוק או... בלוזן זה, זה, הם עושים רעשים של בוז, במקום לעודד, בלוזן זה לנשוף, כן, דף קדוש של עידו. זאת אומרת, יש בתיאטרון הזה אצל דרכו, לא רק ניגודים על הבמה, אלא גם אלה ששכרו אותם על ידי כך שהם לא צריכים לשלם כדי לעודד את הקהל, עושים גם הם את ההפך. הכל הפוך פה. שורה הבאה. בלוזן, סליחה פרופסור, בלוזן זה חיה, this is what there was, when it was not nice, the in theatron, the people were making, it's like... נכון, תראי, אנה, בלוזן, כאשר יש, אני אסביר לך בדיוק מה זה הבלוזן, כאשר נגיד, יש לך במשפחה ילדים קטנים ויש להם יום הולדת. את קונה 10 בלונים, ויר בלוסט און ידן בלון. אה, נכון, בלוסט, מוכנים. הרעש הזה בתיאטרון כצורה של בוז. אוקיי. אוקיי. בלה, שורה הבאה. ומחן וילדשטיק ונטנועס. ועושים כל מיני טריקים פראיים ותנועות. ותנועות, הם מתנהגים בגליורקה, לא כמו קהל תיאטרון מנומס, אלא מחכים את, את השחקנים וצועקים עליהם. עושים את ההפך עם מה שהם צריכים לעשות, בשביל זה נתנו להם להיכנס. שורה הבאה. und mit dem Besen trage ich losen. זה צריך אבל לקרוא את שתי השורות יחד. und mit dem Besen trage ich losen, זה sich rein gor in a schmues. תרגום. לא לגמרי מבינה, ועם ה... קודם כל אני אשאל אותך, מה זה טרגי? זה לא טרגדיה? זה לא טרגי, זה טרגיק. טרגיק זה התפקיד של השחקן הטרגי. זאת אומרת, על הבמה עומד שחקן שהוא צריך לייצג דמות טרגיק. זהו הטרגיק. Meet the base טרגיק. ואם השחקן הטרגי הזוהם, בייס, הכאוס, מה הם עושים איתו? לוזן זה זיך הריין גור אין אשמואס. הם מרשים לעצמם כאילו לדבר, לשוחח, להיכנס איתו בדיאלוג. מהגליורקה מתחילים לדבר עם השחקן באמצע ההצגה. מה זה המילה גור, אנה? בלה, כל הזמן אני מחליף שמות. כן. אמרת לנו מה זה המילה גור. לגמרי או בכלל? גם לגמרי, אבל למה הוא מכניס את המילה גור בשורה הזאת? יאיר, אנה, האם אתם זוכרים את סוצקרר אונטר דיינה וייסה שטרן, בלה? מה המילה גור? זוכרת. אני חושבת שבכלל, כאילו משהו כמו בכלל. בכיוון. אמרנו שבמילון של ויינרייך המילה גור לבד, לא בתוך המילה גור נשתלה, רק גור זה מילה של פליאה, של סורפרייז. אומר דר טונקלר, אנשי הגליורקה, פתאום, בכלל, במקום לשבת ולראות את ההצגה, פתאום מתחילים לדבר עם השחקן על הבמה באמצע ההצגה.
המילה גור זה הפתעה. הם עושים את ההפך מהתפקיד שלהם, של מי שבא לתיאטרון. במקום לראות את ההצגה, או לעודד את הקהל ולהגיד הורה, הם בכלל בוגדים בתפקיד שנעשה להם, בהנחה לא לשלם. מתחילים לדבר עם השחקנים, איפה ראינו בתיאטרון דבר כזה. המילה גור, מילה של הפתעה. אנחנו כרגע הגענו לסוף הפגישה, רק תגידי לי בלה, כמה חסר כדי שנוכל לתכנן אם להביא... מעט מאוד, בעמוד 90 יש עוד 9 שורות. אוקיי, אז אני אצטרך לדאוג לטקסט נוסף בפעם הבאה, וזה יהיה אחד הטקסטים שבלה צילמה, שטובה צילמה בשביל בלה, וזה אצלך. אז אולי באמצע, עד יום שני,